חברי הממשלה, זה כתב האישום האזרחי שלי נגדכם. הממשלה הזאת שהחריבה עשרות יישובים, יצרה עשרות אלפי פליטים, אלפי נרצחים, היא עדיין יושבת בעמדת ההנהגה ומדמיינת שיש לה מנדט מוסרי, ערכי או מקצועי לנהל את מדינת ישראל. אתם לא מייצגים אותי? אתם לא מייצגים את היהדות, הדגל, האדמה, העם, האלוהות או העתיד? אתם הגברים עם החליפות שמצטלמים על חורבות החיים שלנו בקיבוץ כשאנחנו פליטים במלון בים המלח. אותו קיבוץ שכך לכלכם לא דרכה בו מעולם, אבל זה לא יפריע לכם לקרוא לנו בוגדים. אנחנו הבוגדים שאוהבים את המדינה הזו בלב ובידיים. אנחנו הבוגדים, הבוגדות שתמיד חזרו הביתה, שהביאו ילדים באהבה והאמינו לכם כשאתם אמרתם מורתה. גם הבוגדות שנחטפו ונרצחו במאבק על החיים, בהגנה על הילדים שלהם שהקריבו את חייהם, גם הן אוהבות את המדינה. אנחנו הבוגדות שעמדו לבד מול נכים מחבלים, כשהחזקנו ילדים, כשדיממנו למוות, כששמענו את השכנות שלנו משחקות, איפה הייתם? כשצעדו אותנו, כשהתחננו לעזרה, כשרצחו אותנו, אני אגיד לכם איפה לא הייתם, בבארי. כשהחזקתי שלושה ילדים כמעט 20 שעות כשהגיהנום נפתח עליהם, כשהאימהות התחננו על חייהן, לא הייתם. כשאנחנו פליטות בבית מלון, כשכל מה שהיה לנו הוחרב, כש-136 איש ואישה יושבים בשבי, איפה אתם? נכשלתם. בגדתם בנו. הפקרתם אותנו למותנו, ועולמנו הפך לאבק במשמרת שלכם. אתם צריכים ללכת.